אז היי רינה, שלום, ברוכה הבאה, ושלום לכל מי שמצטרפת אלינו כאן. אנחנו בשיחה שנייה בעצם, שבשיחה הראשונה לא ידעתי שזאת סדרה, אבל שבוע שעבר דיברתי פה עם אורה גבריאלי, וקראנו לשיחה שלנו מסע הגיבורה, ובעצם התייחסנו למסע של כל אחד מאיתנו, ובשבילי מסע הגיבורה כרגע זה לצאת וללמד את סדרת הכישוף, שבעצם התחילה השבוע ביום רביעי. נפגשנו במפגש הראשון של הסדרה הזו, ולקראת המפגש אמרתי לעצמי, רגע, בוא נדבר, בוא נעשה סדרה של שיחות, וחשבתי שלהזמין את רינה לשיחה הראשונה זה ממש רעיון מצוין. אה, ו... אז כמו שאמרתי, זה בעצם השיחה השנייה, ויכול להיות שכל שבוע, אולי אני לא אתחייב לזה, אבל יהיו פה עוד שיחות עם עוד מורות וחברות ומחבקות, כן, המעגל הזה של אנשים ואנשים שמחבקים את העץ, תורמים לעץ בעיר, או משקיעים בעבודה שלנו כל חודש באיזשהו תשלום קבוע. אז מסתובבות במעגל הזה כמה וכמה, אני אקרא לזה אוצרות, כל אחת היא אוצר. אבל יש מהן כאלה שממש היו מורות שלי, ועדיין. אז כאמור אורה, והיום אנחנו עם רינה קסם, שכתבה את הספר דרך הקסם. ולפני שאני אספר על הספר הזה ועל על מה הוא עשה לי בחיים, ונצלול לשיחה שלנו, אז אני בעצם מזמינה את רינה להתחיל כראוי עם תפילה שתביא אותנו רגע למקום של נשימה ושל חיבור לכאן ולעכשיו, כל אחת במקומה ולזמן המשותף הזה שלנו. אז רינה, בבקשה. אז הזמין אותנו לקחת איזה רגע לרגע, להאט, להתיישב, להישען, לקחת נשימה עמוקה. ובינתיים אני אביע תודה והערכה. קודם כל לשושלות שלי שהביאו אותי ותומכים בי, תומכות בי ומברכות אותי. לשושלות של כולם פה שמקשיבים, בין אם עכשיו או אחר כך. אני אביע תודה לאדמה, לישויות של הארץ, לכל החיים שסובבים אותנו, לעצים שנותנים לנו לנשום, ומפיצים כל כך הרבה חמלה וברכה בסביבה שלנו, לציפורים שממלאות את האוויר בשיר, לאדמה עצמה שתומכת בנו, מחזיקה את כל מה שקורה כאן. לכוח החיים עצמו, לאם הגדולה שמולידה ומפתחת ומטפחת ואוספת ומחדשת. תודה לכל היצורים הקטנים בתוך כל האלקטרוניקה שמאפשרים לנו שיחה כזאת. ותודה לכל הישויות שתומכות בנו עכשיו. מבקש שתעזרו שהשיחה הזאת תהיה טובה ומועילה, מרפאה ומביאה תבונה לכל מי שיתקל או ישתתף. תודה לכם. תודה רינה. אני מקווה שהשיחה הזאת תשפוך אור או חושך על
על שאלות שנשאלות כל הזמן, כמו מה זה כישוף, מי זאת המכשפה, האם אנחנו מלמדות, כשאני אומרת קורס כישוף אני תמיד מרגישה קצת לא בנוח, כי זה לא כזה שעכשיו אני מלמדת איך לעשות כישוף, אבל זה יותר כמו ללמד או ללמוד שהכישוף קיים, קיים כל הזמן. וכשאת אמרת תודה לציפורים שמצייצות, אז שמעתי את הציפורים מצייצות, ואני באמצע פתח תקווה, ויש כאן ציפורים, אבל לא שמתי לב שהן מצייצות. וברגע שאמרת, היה את החיבור הזה, פתאום כזה, וואו, כן, יש ציפורים והן מצייצות. זה הדבר הזה של יש קסם בעולם, ומישהו, וזה יכולה להיות אני או מישהו לידי, אומר משהו, ופתאום יש את נוצר קסם. בחיבור שבין המילים שלנו לישויות שם בחוץ, במקרה הזה ציפורים. אז תודה רינה על החיבור הזה. אחד הכישופים הרעים הכי גדולים שאנחנו תחת ההשפעה שלהם, זה המסך בינינו לבין כל הפלא של העולם הזה. ולפעמים אני חושבת שהמכשפים ומכשפות הכי גדולים הם אלה שמצליחים להסיר את זה. והזכרת לי את איפה שדייוויד אברהם הביא את התמונה הזאת של לראות את כדור הארץ שתמיד חצי באור וחצי בחושך, ויש את התנועה בין האור והחושך, ובפס הזה באמצע, שהוא לא קו, הוא פס רחב של דמדומים, הפס הזה מסביב לעולם, תמידי ותמיד זז ובתנועה, מלווה שירה. כל הזמן, בכל מקום. וזה כאילו, וואו. זה דימוי כל כך יפה, שאני שמעתי מג'וש בפרק שלו על הציפורים, והוא כנראה הביא את זה מדייוויד אברהמס, שאנחנו דיברנו עליו היום לפני השיחה הזאת, אז לא זכרתי שזה המקור, וזה פשוט, למי שלא, צריך קצת, שוב, בגלל שאנחנו כל כך ממוסכות, אז קשה, אבל אפשרי, וכשמבינות את זה, זה פתאום כבר הופך להיות דבר שזהו, שהוא בתוך הראש, שהפס הזה הוא פס של ציוץ ציפורים, כי הציפורים מצייצות בשחר ובדמדומים, וזה הזמן שלהם, אז זאת השירה הזאת שאת מדברת עליה. כן. והאמת שהמילה ציוץ לא יושבת לי טוב. זה נשמע מקטין. זאת שירה. כן, זה ממש שירה. כן. טוב. הייתה פתיחה מפתיעה. כן. אז כמעט ספר שירה, הספר שאת כתבת לפני 18 שנים. לא בדיוק. יש פה ושם. יש בו שירים, יש בו גם שירים. האמת שאני בדיוק מסיימת לקרוא את האלה הלבנה של רוברט גרייבס, שהוא באמת משורר ושמדבר בשבחם של משוררים ובשבחה של השירה. וגם על המשוררים יש לג'ושרי שריי פרק ששווה מאוד לשמוע. מקווה לדבר על כל המקורות האלה עוד בהמשך. כרגע אנחנו עם דרך הקסם, והוא נחת אצלי ממש בימים הראשונים שהתחלתי את עץ בעיר, וזה מאוד מתאים, בלי שידעתי שזה מתאים עד כדי כך. וכשהוא נחת אז אמרתי, לא קשור, ושמתי על המדף. מי שהביאה לי את זה מתנה, חברה נתנה לי את זה מתנה, אמרה לי, נראה לי שאת צריכה לקרוא את זה, הסתכלתי על הספר, אולי, שמתי על המדף. אז לקח, לא זוכרת בדיוק מה קרה, ויום אחד זה היה כזה, איפה הספר הזה? והוא חזר אליי, נחת לי בידיים בחזרה, והתחלתי לקרוא, והוקסמתי, ראיתי את ההקשרים, זאת אומרת, כבר ראיתי עמוק בתוך האקולוגיה, כן, בתוך האקולוגיה העמוקה, אחרי קורס פרמקלצ'ר
עם הרבה עשייה ברחבי הבית והגינה של קומפוסט וחיבור מחודש. המסך הזה שדיברת עליו כבר היה בתהליך מאוד מאוד אינטנסיבי של 10 ו10 ו10, והחיבור יותר ויותר לחומר ולמזון ולזבל, וכבר היה מאוד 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 חי, וכאילו מה שהייתי צריכה לשמוע זה שזה כישוף, כדי כאילו לסגור את זה, שזה קשור לעולם של כישוף, לעולם המכשפה, ובזמן שאני קוראת, אני כזה, יותר מדי מהדברים שכתובים שם מתאימים לי, בצורה כזאת של, אני כזה זזה וכזה, אוקיי, אוקיי, כן, אני עושה את זה, אוקיי. ואני קצת שומרת את זה בסוד, זאת אומרת, גם לעצמי אני עוד לא אומרת כזה, אני מכשפה, אני יותר אומרת כמו, איזה מעניין, יש קשר בין פרמקלצ'ר לכישוף, איזה מעניין, מה שלמדתי מטליה על זה ועל זה, שדבר מזין דבר, שכל דבר מזין לפחות 2 דברים, נגיד עיקרון פרמקלצ'ר, עיקרון ההזנה, זה עיקרון כישוף. עכשיו, ברור שלא חייבים גם לקרוא לזה כישוף, אפשר גם לקרוא לזה חוקי טבע. זה פשוט החוקים, זה פשוט אופן הפעולה של העולם שעליו אנחנו חיים, שהוא אופן פעולה מאוד מאוד חי, ושהשינוי הוא חלק ממנו, שהמעגל הוא זאת יש נגיד כללים וחוקים, אז נגיד מעגליות, והמעגל של ההזנה לאכול ולהאכיל, כן? להיזון ולהזין, זה בסיסי, זה בסיסי, וזה לא משהו שאפשר עליו להתווכח עליו בכלל. אז לבוא ולהגיד שזה כישוף, זה אולי להגיד, ברגע שאני רואה את זה, ואני מתחברת לזה, אז משהו אחר קורה בחיים שלי, של איזשהו סינכרון, ולכן גם לבוא ולהגדיר מה זה כישוף, זה אולי לא מה שאנחנו רוצות לעשות, כי אם כישוף זה פשוט החיים, אז אוקיי, בואי תגדירי לי חיים. או בואי תגדירי טבע, מה זה טבע. זהו, אז ננסה בכל זאת לגעת בזה מכמה זוויות, והראשונה היא ביוגרפית ממש, והייתי רוצה אני יכולה להמשיך לספר על מה קרה לי כשקראתי את הספר, אבל הוא בהחלט השפיע על הדרך שלי בעץ בעיר עד הרגע שבו אמרתי אוקיי די, והתחלתי ללמד ולהכניס את זה גם ללימוד שלי, ובסופו של דבר לפני כמה שנים הרשיתי לעצמי להגיד אני מכשפה וללמד קורס כישוף. אז בואי תספרי לנו רינה, איפה את היית כשכתבת את הספר הזה? וואו, את פתחת פשוט כל כך הרבה דברים שרציתי להיכנס דרך הפתח הזה. אבל אחד מהדברים זה הבחנה, זה כאילו נקודה צדדית, שאני קצת מבחינה בין כישוף וקסם. כי כישוף אני מתייחסת כמשהו שאנחנו עושים בכוונה, שבני אדם עושים בכוונה. יכול להיות שיצורים אחרים גם עושים את זה בכוונה, וקסם זה דבר שקיים בעולם. ומה שדיברת עליו מבחינתי זה הקטע הזה שהעולם חי, שאנחנו לא הסוכנים היחידים פה, אנחנו לא הריבונים היחידים, יש מלא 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 חיים פה. יש מלא דברים וכוחות שזזים ונעים ויש להם רצון ומה לומר ותנועה והזנה. ואני חושבת שזה חלק ממה שהביא לי את זה. כשאני פגשתי את התחום איזה יותר מעשור לפני שכתבתי את הספר, מן הסתם, ושפגשתי אותו, כבר החיבור לטבע היה, אבל תמיד היה חסר איזה משהו, איזה חוט מקשר, היה חסר לי שם, כאילו היכולת ליצור תקשורת, והאמת שזה לא נחת לי מיד עם הכרת התחום, זה משהו של לפתח במשך עשרות שנים, ויש עוד המון לאן לפתח את זה, אין לי פרומיל ממה שיש לבן אדם שגדל וחי בתרבות ילידית.
כאילו, ולא יהיה לי, אין לי ולא יהיה לי. וזה כולל אמותינו ואבותינו הפרה-היסטוריים, כן? שהם כולם חיו ככה. זה לא שהחיים, אחד מהאגדות הכל כך לא נכונות זה שהם היו, כאילו החיים שלהם איכשהו אפורים, פחות מעניינים, פחות מלאים ועשירים, וזה כל כך להפך. החיים שלנו בעיקר אפורים ומשעממים ואפילו חסרי תכלית במידה רבה. וואו, אז שכתבתי, אני פשוט רציתי להביא את הדבר הגדול הזה שפגשתי, שכל כך תפר את כל הקצוות ביחד כל כך יפה. את ההנפשה הזאת של העולם, ולא רק הנפשה, אלא קדושה. זה לא רק שהכל חי, וכאילו איכסה הכל חי, זה הכל חי וזה הדבר הכי מפעים שיכול להיות. הכי יקר, הכי מרהיב, הכי יפה. היה לך בחיים שלך רגע כזה, או רגעים של מעבר מאיכס, או בהלה ופחד מזה שמשהו חי? כי נדמה לי שאת כזה ילדת טבע, שתמיד היית מאוד מחוברת. אצלי זה היה מאוד חזק, המעבר הזה, מעבר די חד, בין איכס, איכס, איכס יו, וואו, כן. אני תמיד הייתי הילדה הזאת שהייתי יכולה ימים שלמים לעקוב אחרי החרקים. כן. אז איך הקסם היה איזשהו סוג של אישור של מה שאת היית מחוברת אליו ממילא. כן, כן. ואז ישבת לכתוב את הספר? באיזה שלב? איפה היית? אני ישבתי לכתוב את הספר בשלב זה התחיל התנועה, מה שנקרא התנועה הפגנית, התחילה לתפוס, כאילו להתרחב בארץ. אני הצלחתי וזכיתי ללמוד מכמה אנשים שלימדו קצת פה, וגם זכיתי לקרוא יותר באנגלית מרוב הישראלים, כי זה קל לי. וגם אפילו זכיתי להיות בכמה פסטיבלים וויץ' קמפס וכאלה בארצות הברית. ובאיזשהו שלב היה המון צמאון ללמוד. ואני זוכרת שהיה לי רגע, היה לי רגע הארי פוטר. אז זה היה גם השנים של הארי פוטר. ובדיוק זה היה בתקופה שיצא השלישי, זה אולי הספר הגדול בכלל מכל הסדרה. והיה את הקטע הזה בסוף, שאני מניחה שלעשות ספוילרס להארי פוטר מותר. הקטע בסוף שהארי חיכה שמישהו יבוא להציל אותו, וציפה שזה אבא שלו, והוא חיכה שיופיע, ופתאום הוא קלט שזה הוא עצמו, ואז הוא רץ לעשות את זה. אני פתאום קלטתי שאני המורה. כאילו, אני כל הזמן הזה גם חיפשתי מורים, ופתאום קלטתי שאני המורה. וכך התחלתי ללמד. כאילו, רגע, אף אחד פה לא יודע יותר ממני. כנראה שאני המורה. אז בעצם לימדת קורס כישוף. כן, למדתי, נראה לי היו 8 מחזורים. ובאיזשהו שלב קרו כל מיני דברים, ונחת לי שהספר הזה צריך להיכתב בעברית, ואני, בא לי להיות זאת שכותבת אותו. אז ישבתי לעשות את זה. כן. וכתיבה ומילים זה די הכלי שלי. אני חושבת לאחרונה שממש חשוב
שלמכשפות יהיה אומנות כלשהי. זה יכול להיות מלא דברים, כן? יש מלא שמציירות, ויש שמגלפים, ויש שמפסלות, ויש כל מיני. האומנות שלי זה מילים ומוזיקה. מהמם. אז זה הזמן גם להגיד שאת, אוקיי, עברו 18 שנים מאז שכתבת, וב-18 שנים האלה כתבת אולי גם לפני, את בעצם כל הזמן כותבת שירים, מן הסתם בהתחלה באנגלית ולאט לאט יותר ויותר בעברית, או את מתרגמת את השירים של עצמך. לא, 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 אני תרגמתי איזה 2 שירים של עצמי, אחד מעברית לאנגלית ואחד להפך. ואת מתרגמת שירים שהם מהתנועה הפגאנית באנגלית, את מביאה אותם לעברית כבר הרבה הרבה גם שנים. כמה כאלה. וגם אני כותבת, אני באמת כותבת את כאילו, ממה אין דרך, כאילו, גם כן, להביא אנרגיה לטקס ולכישוף כמו מוזיקה, מבחינתי. אז מוזיקה וקצב, זה וזה אחד בסיס. הדברים הקדומים ביותר שיש לבני אדם. אם את מדמיינת, בכל זאת נכון שציפורים, כמו שאת אמרת, מצייצות, אבל ממש מוזיקה ושירה זה משהו שהביאו בני אדם, והבאנו את זה בצורה מאוד מאוד קדומה, וזאת דרך גם שמחברת אותנו יחד, מאחדת אותנו, זה קצת כמו לקחת אור ולסדר אותו כלייזר, ממש לפי הקצב, זה מסנכרן אותנו, על כוונה, על רצון, על... אני חושבת שזה מתחיל אם חושבים ככה על תפקידם של בני אדם, של בנות אדם על פני האדמה, אז אנחנו נועדנו, ככה אני מרגישה, ואני גם לא לבד בזה, כמובן, שבאנו להדהד. יש לנו יכולת הדהוד מאוד מאוד מתוחכמת, מורכבת. אני נזהרת מהמילה מתוחכמת, כי זה לא כזה התחכום הזה מהראש, אלא אנחנו יצורים שבאופן מאוד מאוד מורכב, או רב שכבתי, יכולים להדהד את מה שהם רואים ושומעים, את כל המורכבות של הטבע שמסביב, וכשאנחנו נמצאות בתוך טבע, ושם היינו במשך עשרות רבות של אלפי שנים, אז אנחנו, בעצם הריקוד והקצב מסביב למדורה זה סינכרון של הקבוצה בתוך עצמה, שהוא כולו ביחד הדהוד של הסינכרון הקוסמי, הסינכרון של כל מה שמסביב, וזה אולי הדבר הראשון שעשינו, לפני המילה זה היה הקצב הזה, וזה לא מפסיק, זה לא מפסיק להיות לנו חשוב, זה לא מפסיק, ואם להחזיר את זה לביוגרפיה, אז מאז שכתבת את הספר גם הופעת באצבע עיר מתישהו, דווקא בהקשר של קורס כלכלה, ועל רקע של הפרמקלצ'ר עשית עבודה ובאת, כל מיני כאלה, ומפה לשם היית מגיעה די באופן קבוע והבאת איתך את המוזיקה. זאת אומרת, את באת כדי להביא את המוזיקה למעגל שהוא לא היה מאוד מוזיקלי. זאת אומרת, אני לא יודעת, אין לי את הכלי הזה של מוזיקה להביא אותו למעגל, והתרומה באמת ברגע שאת מגיעה למעגל, ואת מביאה את התוף, ואת מביאה את השיר, ואת מכניסה אותנו לשירה, אז קורה קסם, קורה משהו שלא היה קורה אחרת. היינו יושבים ועושים מעגל שיתוף, וכבר נגיד למדתי וכבר ידעתי לשים את ארבעת האלמנטים, ולהדליק אש, ולעשות מפה לבנה, ולשים פרחים, כל זה. בלי הקצב, בלי המוזיקה, זה משהו אחר. או במילים אחרות, זה משהו אחר כשהמוזיקה מגיעה. חשבתי, עלה כשאת דיברת על זה, עלה אולי הצ'אנט, שזה כאילו שיר פשוט שמשתמשים בטקס, אולי הראשון שכתבתי, וחשבתי אולי אני אתפוס את הטוף שלי ש2 מטר משם ואני אשמיע אותו, כן, ננסה. כן.
זה יהיה מאוד קצר, כי זה פשוט לשיר את אותו דבר שוב ושוב, וזה באנגלית. אבל תוכלו להבין על מה אני מדברת פה. בואו נראה. Everything thrives within the cycles. Nothing survives outside their flow. We live and die within the cycles. Round and around again we go. Everything thrives within the cycles. Nothing survives outside their flow. We live and die within the cycles. Round and around again we go. זה אמן. החיבור הבלתי אפשרי בין הדבר הזה לזום. פשוט זה מביא את הרעיון של מה שמנסים ללמד בפרמקולצ'ר, וזה מביא את זה בצורה פיזי, רגשי, כן, מעביר משהו יותר ממה שרק המילים יכולות. כן, כן. ואם אנחנו בהקשר של באמת מפגש פרמקולצ'ר, סדנה, קורס, פסטיבל, ואפילו זה, יש בזה את הזמניות הזאת של הכאילו, כי במקור פשוט חיינו את זה, באמת גידלנו לעצמנו את המזון, ופשוט ידענו איך לעבוד within the circle, עם המעגל של החיים, ובערב רקדנו מסביב למדורה ושרנו את השירים האלה שמביעים את החיים שלנו, ופשוט, ולאט לאט השכבות הפרדה האלה, שאנחנו עושות את זה רק בקורס פרמקולצ'ר, רק בפסטיבל, ועדיין זה כזה אנשים ביחד, ועכשיו אנחנו בזום. כאילו, זה רק הולך ונהיה גרוע יותר. אבל היתרון הוא שתהיה הקלטה, וכל הדברים המופלאים האלה שקרו בעץ בעיר, שהם היו, באמת חיינו את הרגע ביחד, ועשינו את הדברים, וכששרת ורקדנו, ושרנו ביחד, ואכלנו את האוכל ביחד, וכל הדבר הזה לא הוקלט. אין הקלטה. בסדר, זה רצף של חיים. זהו, חבל זה כמובן אני אומרת בבדיחות, אבל כל אותם עשרות אלפי שנים שבני האדם עברו ולא הוקלטו, ולא, אין הקלטה של זה, חברים. אבל! ואין, אפילו לא כתבו בספר, נכון? התחילו לכתוב מתישהו, אבל לא בדיוק על זה, כן כתבו, אבל זה כבר, אבל שלך, אותי הוא לוקח אבל אנחנו זוכרות. אבל אנחנו זוכרות. ומצידי, אני התחלתי, אחד מהדברים המשמעותיים ביותר שעשיתי בשנים האחרונות, זה שהתחלתי לעבוד עם השושלות. ויש לנו יכולת להיות בקשר עם השושלות שלנו. יש לנו קודם כל יכולת לוודא שהם בסדר והם בטוב, כי להיות בקשר בלי לעשות את זה, זה קצת לא מומלץ. אבל בתוך הלהיות בקשר הזה, אחד מהדברים שמגלים זה שהלשהות שם ולחוות את מה שהם מביאים, זה החלק הכי משמעותי. זה הרבה פעמים יותר משמעותי מתמונות ומסרים ומילים ומידע וזה, אבל לשהות שם ולספוג איזה איכות, למשל של אהבה שהם מביאים אלינו. זה פשוט משהו שאנחנו לא רגילים אליו. אז שנייה, אני רק רוצה להגיד למי שלא יודעת, שרינה מדברת על תקשורת עם המתים, כשהיא אומרת שושלות, אז היא מתכוונת לדבר הזה שהוא ממש טבו בחברה שלנו, זאת אומרת, בחברה החילונית בטח, המתקדמת,
אירופאית, תרבות מערבית, השכלה, נאורות, הלכנו לאוניברסיטה, למדנו איך העולם עובד, אנחנו יודעות שהכל חומר וכל אחד כאן הוא רק בשביל האינטרסים שלו ואנחנו יחידות נפרדות והירח זה גוש של סלע שפשוט טוב, לא צריך להרבות שם. כל הדבר הזה. ואז אנחנו באות ואנחנו אומרות, הירח דיברה אליי אתמול בלילה והיא אמרה, או סבתא שלי סיפרה לי שסבתא שלה, סיפרה לי שסבתא שלה, או פגשתי את סבתא של סבתא של סבתא שלי, והיא אמרה. ואיך... כל הקטע של הפגניזם גם כן והמכשפות, זה שאפשר תקשורת בלתי אמצעי. עכשיו זה התחיל עם אפשר תקשורת בלתי אמצעי עם האלוהות, שזה היה בשבילי כבר חידוש. למה את מתכוונת שאת אומרת בלתי אמצעית? לא דרך הכנסייה, דרך הבית כנסת, דרך הגבר, דרך המורה? פשוט... דרך התנ"ך, דרך, כן. תקשורת ישירה, שיחה. תקשורת ישירה, שיחה, לגמרי. להיות בשיחה. כן. שזה מהות אנושית בסיסית. להיות בשיחה עם כל דבר שאנחנו פוגשות. ואחרי זה לומדים שכל העולם פה משוחח. הציפורים האלה הן משוחחות. העצים, הצמחים, החרקים, כל דבר פה, האבנים, הכל בשיחה. אז לפני השושלות, אני רוצה להזכיר שרינה מלמדת גם אנימיזם, ואני עובדת עם המילה הזאת עכשיו, מנסה ככה להביא אותה לעברית, כדי שלא יהיה לנו עוד איזם. אז אלון ואני חושבים על באמת נפשאות, נפשיות כהוויה, כדבר שקורה. זה ייקח לנו זמן גם להגיע למילה, גם להשתמש בה ולהתחבר אליה. את בעצמך אמרת לפני רגע, הנפשה, זה אומר שאנחנו באות לעולם ונותנות נפש לדברים, אבל אז זה אומר שאני נותנת להם נפש. הנפשה, כן, סרט אנימציה, זה סרט שבו בן אדם לוקח משהו שאין לו נפש, הוא עושה כאילו יש לזה נפש, איזה חמוד. לא, הדבר הזה יש לו נפש. אז זה פשוט לבוא ולהגיד, כנראה נפשיות, זאת אומרת, אני אדם שרואה נפש בכל דבר כי היא נמצאת שם. זה לא משהו, זה לא אמונה. זה פשוט... ואני מחפשת להיות בקשר. אני רואה את זה. אני רואה את זה, מרגישה את זה, זה מדבר אליי, ואני מוכנה להגיד לעצמי, כן, זה דיבר אליי עכשיו, ולענות, ולהיות בקשר. אז אני רוצה להגיד שרינה מלמדת את זה. אז אני גם... הייתי בקורס, והוא היה נהדר, אני לא יודעת מתי את מלמדת את זה שוב, אני יודעת שאת בקרוב פותחת קורס דווקא בדיבור עם שושלות. ריפוי שושלות, כן. אני מתי הוא נפתח? לומדת ומנחה ריפוי שושלות. יש קורס מתוכנן ל-13 ביוני. יש טעימה לפני זה, קוראים לזה כנס קסם, Magic Awakening, בעוד שבועיים בערבה. אז כרגע אני עושה את זה, כאילו יש לי כל מיני כובעים, אבל זה שני הדברים שאני כרגע אני מתכננת על לימוד של ריפוי שושלות עם כוונה לחזור וללמד אנימיזם, כי זה ממש נראה לי מצאתי נוסחה שמאפשרת לפסוע מתפיסה פלוס מינוס מטריאליסטי לתוך חוויה אנימיסטית. דווקא אהבתי נפשאות, כי אין לזה, כי זה לא קיים, כאילו זה לא מילה קיימת. נכון. טוב, זה דיון אולי בנפרד, אבל נפשיות זה לא בדיוק מילה שקיימת גם. וואלה. כן, כאילו, היא יותר מוכרת איכשהו, אבל בעצם אין לה שימוש ביום, אין שימוש במילה הזאת, נפשיות. מישהו שהוא נפשי? דבר יכול להיות נפשי, תופעה נפשית, אבל אדם נפשי? כן. אז כן, אז את מלמדת עבודה עם שושלות, שיחה עם שושלות, שיחה עם ריפוי שושלות. הקדמוניות והקדמונים שלנו, יש כאילו
כל מיני, זה גם קצת מחפש את השפה שלו בעברית, אני מרגישה, כי זה אז חדש. כן, נכון, נכון. אז מאז כתיבת הספר, ששם זה בא מאוד מהחיבור לאלה, שזה היה בשבילי גם תגלית מאוד גדולה. אפשרות של אלות, אפשרות של אלה גדולה ככוח חיים שמוביל את כל הדבר הזה. את גאיה, למשל, כישות עצומה וחכמה ואוהבת שאנחנו חלק ממנה. פתאום עולה לי שיש גם עבודה עם זה, כי רגע, גאיה, לאן את הולכת בדיוק עכשיו? איך יצרת אותנו, איך בראת אותנו, ומה זה התכונות האלה ולאן את מובילה אותנו, ויחד עם זה, הכל מחזורים, ויכול להיות שאנחנו פשוט בסופו של מחזור ממש ממש עצום, אז אנחנו לא רואים מה הלאה. ולהישען לתוך היכולת לסמוך עליה גם פה זה חתיכת דבר. אני גם מאז הספר הלכתי ועשיתי תואר בסוציולוגיה, אנתרופולוגיה, שזה מאוד הרחיב והמחיש את העניין שאנחנו תרבות מאוד, וואי, ברכה לי המילה, אנומליה. התרבות שלנו היא לא ממש, נורמליים, לא נורמליים. כן, אבל לא אנורמלי, אנומליה, כאילו משהו שלא היה, שהוא שונה מכל דבר אחר שקורה, אבל משהו שלא ההסתכלות נענה לחוקים, האימפריאליסטית הזאת, שזה לא לפי החוקים, לא לפי הספר. לא, זה, זה לא אמור להיות, אבל אם, תמיד יש את האמירה הזאת, אבל אם זה קרה, אז כנראה שזה חלק מה, כי זה קרה, אז זה חייב להיות חלק. ובכל זאת יש תחושה של איזו סטייה מאוד מאוד חמורה אמ, מהישר. אפשר להגיד כן, סטייה מהישר, או סטייה היה מהמחזור יותר. כן, לא סטייה מהקו הישר, אלא סטייה משהו שהוא ישר במובן של יושר, של נאמנות ושל קרבה לכוונת היוצרת, כן? ו- ומהחיים, כי כמו שאת תיארת, מהסביבה ביחד וההתרחקות, אנחנו גם כן מתרחקים מחיים, אפשר לראות את זה בכל כך הרבה מקומות, כאילו, סך הכל היה לי גלגול די ארוך פה בתוך החיים האלה בתור אימא, וכל העניין של ילדות ומה זה ילדות היום, שזה גם הרבה יותר נורא מאשר שהבנות שלי היו ילדות לפני 20 שנה. ובלי בהשוואה בכלל כשאנחנו היינו ילדות. נכון. ושלא נדבר על עוד לפני זה, כן, כשילדים באמת הסתובבו ביער לבד, כי ברור, מה עוד יעשו? כאילו. כן. והיום לא משנה, כולם יודעים. לא נדבר על זה עכשיו. אבל זה קשוח, זה ממש קשוח, העולם כרגע. וקל להיסחף לפסימיזם וייאוש וויתור על הקסם או על זה שיש פה איזשהו משהו שפועל לטובתנו, כי הכל נראה כאילו כל כך פועל לרעה. אז אבל החיבור לא מאפשר את זה. כאילו ברגע שאת מתחברת למקור החיים הזה, מה שעולה וגועש זה כזה חדוות חיים, שאי אפשר, פשוט אי אפשר, כמה ועוד פה, עכשיו, בתקופה הזאת, אבל אי אפשר. תלוי באיזה רגע את תופסת אותי. נכון. זה תלוי אם זה ברגע של חיבור למקור החיים הזה או לא. וזה לא אומר שאין גלים של עצב ויגון ממש מאוד מאוד גדול. אני חושבת שהחיבור לחיים מגדיל את
המקום שלנו ליגון, ומאפשר לנו איזושהי חיבור, כלומר החיבור הזה, החיבור לחיים הוא גם חיבור למוות והכרה. אנחנו מרשות לעצמנו להכיר כשדבר הוא מת, אנחנו מרשות לעצמנו אבל מאוד מאוד גדול, וכשחלומות מתים או תקוות מתות או האופטימיות מתה, אז יש שם הרבה הרבה מקום לעבודה. זה לא כזה אוקיי מת ביי, כאילו סוגרת איזה מסך, אלא להפך, אני נשארת עם זה ואני נוגעת בזה, וזה מאפשר לי גם חיבור לכל הדברים שאני לא אמורה להתחבר אליהם. למשל סבל של אנשים שחיים בעזה, כאילו אני אמורה להתחבר רק לסבל של החטופים והחטופות, ואני מתחברת לזה. אבל זה לא, אין גבול, אין גבול לחיבור שלי. הגבול הזה נפל. אני כואבת באותה מידה גם את הסבל של אנשים סגורים בבטון ואין להם אפשרות לצאת מכל מיני סיבות, אם זה המלחמה ואם זה התעשייה. זה לא חייב להיות מלחמה. זה יכול להיות סתם העולם התעשייתי הקיצוני שמכניס אנשים לקוביות בטון ולתנאים מאוד מאוד קיצוניים. ואז החיבור שלי הוא גורם לי להיות בכאב מאוד גדול על המצב הזה של אנשים אחרים. ועל אנשים שהם לא בני אדם גם, אחרים. כן. אני חושבת שבמיוחד העונה הזאת מאוד מביאה את זה, כי מצד שני יש עכשיו את שיא הפריחה, שיא השגשוג, שיא הפריחה, וגם זה הזמן שאנשי העיר והתרבות שלנו נוטים לפחד ולצאת עם החרמשים ועם הקוטלי עשבים ולקטול את זה. פשוט להרוג הכל. כן, זה גם הדבר הלא מקובל הזה של להתאבל על סבלם של בני אדם וסבלם של בני אדם, כמו שאמרת, אחרים, וזה נחשב למאוד מאוד לא רגיש אפילו. נגיד להסתכל על טנקים שנוסעים צפונה, זה קרה לי, ולחשוב על הזיהום שזה יוצר. אוי נו, מה זה חשוב עכשיו? יש מלחמה. אבל כן, אנחנו הורגים פה את האדמה, אנחנו הורגים את האוויר, אנחנו הורגים את התנאים לחיים. כן, אנחנו יוצאים להרוג את האויב, נגיד במילה מאוד גדולה ושטחית, ובלי להיכנס לוויכוח הפוליטי, כי זה באמת לא רלוונטי כרגע. לי מה שרלוונטי זה ההרס. זאת אומרת, לכאב שלי, מה שרלוונטי, מה שמפעיל אצלי את הכאב, זה שהורגים את החיים. הורגים את האפשרות לחיות. וגם אפשר לקחת את זה למקום מאוד מאוד אישי ואינטימי ופיזי. כל דבר שאנחנו אוכלים, כמעט כל דבר, זה כרוך בלהרוג משהו, כן? גם אם מדובר בגזר, כן? אין הרבה ימים שאני לא אוכלת שום גזר, כן? או חסה. וואי, יום בלי חסה זה יום אבוד אצלי. אבל... בכלל, הצחקת את מי שמאזינים לנו ונגיד מכירים אותנו פחות, זה כזה, אז החסה זה הבעיה שלה, אוקיי. אבל אני לא יכולה לאכול את החסה בלי להרוג את החסה, כן? כן, אבל יש הבדל בין המלחמה שאנשים עושים, לבין מלחמה שאנשים עושים בשביל לחיות. יש הבדל בין להרוג חסה בשביל לאכול אותה, זה חלק מהמעגל. לבין לצאת למלחמה נגד החסות באשר הן, ולנסות להשמיד את כולם. אבל אני יודעת שזה כאילו נשמע מצחיק, אבל יש כאן מלחמה שהיא בעצם אחד הדברים שהיא עושה זה לחסל, דיברנו על זה במשול הצער, הייתה שיחה עם אורי גורדון, זה כאילו חיסול של אמצעי המחיה, כן? מה זה לחסל את החסה באשר היא?
זה למה אנשים עושים את זה, ואנשים עושים את זה כדי לחסל את אמצעי המחיה. למשל, אם אני קוטלת עשבים, אני מחסלת אמצעי מחיה של חרקים. זאת אומרת, אני לא עושה את זה בשביל זה בהכרח במודע, אבל זה מה שאני עושה. כשאני באה לחסל משהו, אני בעצם מחסלת את כל מה שניזון ממנו, או מקטינה מאוד את האפשרות שלו לחיות בעצמאות. כשאני באה ומחסלת שדות חקלאיים, או את ענף החקלאות של החקלאים הקטנים, אני מחסלת את האפשרות של החקלאים הקטנים האלה להישרדות, וזה נגמר או בתלות מאוד גדולה של החקלאים האלה, הם הולכים לסופר בסופו של דבר, הולכים לעבוד בעיר, ולפעמים זה נגמר בהתאבדויות של אנשים שפשוט התייאשו מהדבר הזה. זאת אומרת, יש כאן עניין שהוא כאילו נשמע לרגע מצחיק, חיסול החסה באשר היא, אבל באמת יש פה חיסולים של תרבויות ושל שפות שזה חיסול. זה לא בשביל החיים, זה בשביל לחסל. נראה לי שכדאי להחזיר את הדברים לכישוף, כי אני לא יודעת אם רצית לקבל שאלות, אם יש אותם, אבל אנחנו נדדנו לנו אבל זה כן, אם לחבר את מה שאמרתי עכשיו למה שנאמר כאן לכל אורך השיחה, אז בעצם יש כאן, החיסול הזה הוא כן כוח שנעזר בכלי, יש כאן כישוף שהוא נעשה עלינו ונעשה עלינו ועל העולם בצורה מאוד מאוד אגרסיבית. וכדאי, ואני לא אמשיך עכשיו לעשות את זה, אבל כן כשפורטים את זה למה שקורה ועושים את החיבור לכוחות שהם מעבר לאיך שהמוח הריאליסטי שלנו מתייחס לזה, המוח הרציונלי, שאומר לנו, טוב, אין ברירה, צריך לעשות את זה, כי ככה, כי ככה. כל הזמן יש הסברים. ולתפוס את זה באמת דרך כוחות של כישוף והשפעה, זה תפיסה שמראה לי את העולם בצורה אחרת. אז מבחינתי זה מביא אותי לשאלה, אז אם אנחנו מכירות בכוח הכישוף ובכוח הקסם, ואם אנחנו התחלנו ללמוד איך לעבוד עם זה ולהפעיל אותו, אז מה מתבקש מאיתנו ברגע הזה? מה אנחנו יכולים לעשות? ואולי יותר ממה, שגם את השאלה איך בדיוק לפעול? נכון, זו השאלה שתמיד נשאלת. כן. כי יש היום המון אפשרויות, האינטרנט גם חושפת אותנו להמון אפשרויות פעולה, ומצד שני יש איזושהי תחושת שיתוק מאוד מאוד גדול. אז אחד מהדברים, יש כמה תשובות פה, אבל אחד מהדברים שאני מאוד דוגלת בהם, זה לדאוג לקשר טוב וחזק ומיטיב עם כוחות שהם גדולים מאיתנו, ויש להם ראייה גדולה מאיתנו, ושיכולים לכוון אותנו. אני הרבה עובדת עכשיו עם השושלות, וזה מה שאני מלמדת, כי הן פשוט הכי נגישות לנו. כאילו אין שום כוח בחוץ שאנחנו מעניינים אותו, כמו שאנחנו מעניינים את הסבים שלנו. לא, אין. אז זה מאוד נגיש, ואם עובדים עם שושלת שלמה שהיא בריאה, אז זה כבר יש כוח מאוד משמעותי, ואנחנו גם לא ישויות כל כך נפרדות. מה שקרה להם ומה שקורה איתם עכשיו, גם שהם לא בגוף, זה עדיין משפיע עלינו. אז זאת דרך אחת. וזה יכול לבוא בכל מיני כיוונים אם עובדים ככה, זה לפעמים בא בתוך ידיעה של לכי תעשי את זה. זה את עושה עכשיו. לפעמים זה משהו שנגיד חשבתי על איזה כיוון, נגיד היה פעם שחשבתי על איזה כישוף שאולי כדאי לעשות. כישוף במובן של ספל בצורה קלאסית ביותר. ולא הייתי בטוחה אם זה נכון. רגע, כישוף במובן של מה? ספל. ספל.
כאילו במובן הקלאסית ביותר שחושבים על כישוף, אוספים חומרים, עושים איתם פעולה, מטעינים אותם באנרגיה, ולא הייתי בטוחה אם זה דבר נכון או לא. אז אמרתי, אוקיי, בשביל מה שאני חושבת אני צריכה א', ב', ג', א', זה לא דבר שבדרך כלל אני נתקלת בו, ואין לי אותו. אם יופיע, אם יקרה על דרכי, אני הולכת על זה. תוך 3 ימים. כאילו, אז לפעמים זה בא ככה שדברים פשוט מופיעים, ולפעמים יש דרכים שפשוט לומדים לעבוד עם הכוחות, ולעשות איזו עבודה אנרגטית שמזיזה משהו. לזה בדרך כלל נדרש קבוצה משמעותית שמקדישה גם את הזמן והאנרגיה בלעשות את זה, וזה אחת הבעיות שלנו היום והאתגרים שלנו היום. למשל, אני נוסעת לכנס קסם הזה, ואני אמרתי שאני אביא טקס כזה, במחשבה של להשתמש באנרגיה שכבר נמצאת שם, כדי לנסות להביא איזה משהו, להזיז את הקיפאון שאנחנו נמצאים, ולנסות להזיז לכיוון חיובי ולא שלילי. אבל לא ככה בדרך כלל עובדים, שאני עבדתי המעט פעמים שהייתי בטקסים שבאמת ניסו להזיז משהו גדול והצליחו, זה היה עבודה של הכנות של בדרך כלל שבועות לפני, ולפעמים התאספות של כמה ימים, לפעמים של הרבה שעות, אבל זה היה הרבה אנשים עם הרבה הכנה של איזה צוות פנימי, ואז על הצוות הזה, שזה כמו השלד, התווספו עוד הרבה אנשים שפשוט באו להביא את הקול שלהם והאנרגיה שלהם והריקוד שלהם והכוונה ומה שהם מביאים. אז הם הביאו את המסה של האנרגיה, אבל אנחנו סיפקנו שלד שהיה יכול להביא את זה. בדרך כלל אנחנו לא עושים את זה היום. אנחנו מתאספים לאיזה טקס קטן שפעם אחת שנגיד אני אתכנן כמה ימים מראש אין מספיק הזנה של אנרגיית חיים בשביל להזיז משהו ממש גדול. אז אם נרצה להזיז דברים ממש גדולים בצורת כישוף, לפחות זאת הדרך שאני חוויתי שניתן לעשות את זה. יכול להיות שיש אנשים עם יותר יכולת ואפשרויות אחרות, אבל זה מה שאני ראיתי. אני חושבת שהדרך הזאת, אם זה גם חוזר לשיחה הזאת לחלקים אחרים שבה, זאת הדרך האנושית שבה הכישוף הוא חלק מהחיים. לא כל אחת היא מכשפה, אבל כולם מכירים ויודעים מי זאת, או מי הן המכשפות, או הקוסמות, או השמאניות, או המרפאות, או הסבתות החכמות. באמת שזה יכול לבוא בכל מיני מילים, וגם יכול להיות שגם לא הייתה לזה בדיוק הגדרה, אבל ידעו מי עושה את העבודה, מי עושה איזה עבודה בתוך קבוצה. וכמו שאמרת, יש את המתכננות, יש את מי שמובילה, יש את הדברים שהחליטו שיקרו בטקס, וכל מיני אנשים תורמים כל מיני דברים לכל מיני חלקים, וכל הדבר הזה הוא מתרחש לאורך החיים, לאורך זמן, עד שזה מגיע לשיא. ויכול להיות שזה מגיע לשיא פעם בחודש, נגיד בלבנה מלאה, יש את הדברים הקבועים, יש את החגים שהם פעם בכמה לבנות, יש את החגים המשמעותיים שזה אולי פעם בשנה, יש את החג הזה ופעם בשנה, ויש חגים שקורים פעם ב-1450 שנה. יש כזה דבר. יש גם לפי הצורך. זה גם תרבויות שחיו את הגלגלים השונים של הזמן, ומיקמו את הטקסים שלהם, ולא בגלל נגיד חג שבועות זה מתאים כי כולם בחופש אז נעשה זה ואז כולם באים והם באים כאילו אז זה נורא אפשר לעשות דברים מצוינים באמת בפסטיבלים. מה שאני אוהבת בזה זה שזה זה כמו זה קפסולה, זה כזה הנה ככה זה צריך להיות.
אבל זה לא הדבר, כן? אבל לפחות אנחנו חיות את זה באיזה שהן פעימות. גם אם זה כמה חברות שנפגשות למפגש של שעה, כי זה מה שהן יכולות כרגע, זה מזכיר לנו את זה הדבר. גם מזיז דברים בתוכנו, שמזיז דברים בחיים שלנו ומסביבנו, כן. וכל דבר מזיז דברים אחרים, הכל משפיע על אז הכל. יש את הפרספקטיבה של גם הקטן הוא מאוד מאוד משמעותי, ולא צריך כזה לשבת ולבכות על זה שאין לנו את האפשרות לעשות את הדבר הגדול. כלומר, אפשר לבכות על זה, אבל לא צריך שזה יעצור אותנו מלעשות דברים קטנים ומשמעותיים. אבל גם מהצד השני, להבין שהציפייה של כזה, אוי רינה, תעשי כישוף ושתפסיק המלחמה, את לא מכשפה, רגע, את מכשפה או לא? אז תעשי כישוף. זה לא רציני. אז יש שני דברים פה שאני אוהבת לומר. אחד מהם זה שפה יש את המשמעות של המכשפות, הן בדרך כלל אומניות גם. יש בדרך כלל איזושהי אומנות, כי אומנות מלמדת את זה. אומנות צריך לתרגל וללוש הרבה ולחזור הרבה פעמים עד שמשהו יוצא ממש ממש שייני. אבל עכשיו יש AI, לא צריך את כל הדבר הזה, רינה. פשוט תלחצי על כפתור. אז ללחוץ על כפתור והחטופים יחזרו, את יודעת מה? קונה. אבל לא בטוחה שנגיע לזה. והדבר השני שאני אוהבת לומר, ואמרתי את זה המון, שמעת אותי בקורס של האנימיזם, שהעולם הוא פרקטלי. ומה שזה אומר, מי שלא שיחק אף פעם עם תוכנה של פרקטלים, אני ממליצה, זה דוגמה שזה לא משנה כמה עושים זום אאוט וכמה עושים זום אין, כמה מסתכלים על ענק גלקסיות וכמה מסתכלים על לא רק מיקרו-אורגניזמים, אלא אפילו יותר קטן מזה. אלקטרונים. בכל שלב באמצע, רמת המורכבות לא משתנה. אי אפשר לומר, השלב הזה יותר חשוב כי הוא מעל. אין משמעות למעל מתחת הזה. יש, כאילו, זה שכוכב עובד שם, וחי שם ועושה את מה שהוא עושה שם, ופרוטון עובד שם ועושה את מה שהוא עושה שם, או אלקטרון עוד יותר קטן, זה אומר שכוכב יותר חשוב מאלקטרון. אבל כוכב גם מורכב מאלקטרונים, כאילו, אי אפשר לומר את זה. אי אפשר לומר את זה. כן. ואולי לכן, לא יודעת, רציתי להגיד, לפעמים אולי לכן אני מרגישה בסדר עם זה שכרגע העיסוק העיקרי שלי זה להקליט מוזיקה, שזה נראה, מה, לא קשור בכלל. אבל כאילו, זה הדבר שהרגשתי שבאתי להביא את זה. זה הדבר. איך זה משפיע? מה זה יעשה? האם יעשה משהו? לא יודעת. גם כל זרע שנובט לא יודע, יעשה משהו, לא יעשה משהו, מה יעשה? אני חושבת שבזמנים שמנכיחים לנו את השבריריות של החיים ומביאים את המוות כל כך קרוב אלינו, אז זמנים, או זמנים של קטסטרופה, כן? זה זמנים שהם מאוד מעוררים כל מיני דברים, ובין השאר הם מעוררים את אוקיי, מה באתי לעשות? ולעשות את זה. זאת אנחנו מבינות שקיבלנו פה מתנה את החיים שלנו, ובאנו לעשות משהו, וזה טוב לגלות מה זה הדבר הזה, ואם גילינו, ויכול להיות שאנחנו יוצאות עכשיו למסע גילוי, ועוד לא גילינו, אבל אם כבר יש לנו את זה ביד, אז זהו, אז לשבת פשוט ולעשות את זה, כי אנחנו פה, זה כיף. וזה לא תמיד כיף, וזה גם לא תמיד אומר שיש או, רק דבר אחד. נכון, נכון. אבל ברגע שאת עושה, כבר ברגע שאת עושה את הדבר האחד שאותו את עושה כרגע, כן. שזה יהיה דבר אמיתי. שבאמת, באמת,
ודרך אגב, זה אחד מהדברים ancestors שלנו הכי על זה. על שזה, לעשות שאת תעשי את הדבר שאת צריכה לעשות. כן, כאילו, וואלה, שלחנו אותך פה לעשות משהו, יאללה. כן, כן, כן. אני גם, אני מאוד מרגישה את זה, כי אני עושה עבודה שלפעמים היא מרגישה כמו איזה, שאני טוחנת באיזה אבן ריחיים כזאת, ומסתובבת ומסתובבת ומסתובבת, זה כזה, כן, זה מה שבאתי לעשות. אז נראה לי שאנחנו נביא את השיחה הזאת לאט לאט או מהר מהר. נביא אותה לידי סיום. אני מסתכלת ככה עם... אז אני חושבת שדיברנו על כל הדברים שאת עושה, שזה אני גם חושבת, מוזיקה שיוצאת לאור שיר אחרי שיר לאט לאט בקצב שלה. יש את השירים שאני, וגם את, אבל אני ממש מחכה להם, והם עוד לא יצאו. כמה עוד סבבים של קורס כישוף אני אלמד עד שיהיה את השיר שאני רוצה להשמיע בקורס הכישוף? לא, אחד. זהו, זה הולך לקרות? זה יקרה בסדרה הזאת? מה דעתך? לא יודעת, נדבר על זה. שוב, אני חוזרת רינה, תיזהרי עם כל מילה. אה, את יודעת, אה, בדיוק לפני חודש עברי, אבא שלי נפטר, ואני עכשיו רק חוזרת לשיר, וזה ייקח קצת זמן לחזור לכושר, וזה מה שהשירים האלה הם מחכים שאני אשיר אותם, אז יש כמה שמוכנים חוץ מזה, אבל אני צריכה לשיר אותם. אז, אה, אז כן, אני אגיד שדיברנו על המפגש הזה, ודיברנו על זה שתשאירי במפגש, ואת אמרת, שנייה, אנחנו בחודש, יש עכשיו חודש שבו אני לא, אני נאמנה למנהג, ואני לא שרה בחודש הזה אחרי שאבא שלי נפטר, ו... ואז אתמול גילינו, אתמול השלמנו חודש, כן. אז גילינו שהמפגש הזה הוא יום אחרי. כן, אז זה גם איזה מין נקודות ציון כאלה בזמן שאיכשהו מסתנכרנות, זה משהו שמאוד מאפיין את הדרך המכשפה, ממש, ממש. שמחליטות דברים ואז כזה, ופתאום מרגישות כמה אנחנו בעצם חלק ממערכת גדולה שיודעת יותר טוב מאיתנו, מתי אנחנו אמורות לעשות מה. נדמה לי שאני החלטתי את זה בגלל כל מיני דברים, ואז כשאני מבינה איך זה נפל, אני כזה, אוקיי, תודה. כן. אז תודה לכוחות שהפגישו אותנו היום, יום אחרי ה-30, ולכן מותר לך לשיר וכבר שרת. כן. וגם רצית אולי להעלות אחד מהשירים שכן יצאו לאור. מה את אומרת, רינה? את רוצה להגיד עוד משהו, או שנשמע את השיר הזה לסיום, ואז... כן, אולי אני אגיד איזה משהו על זה, על השיר הזה שאולי הוא מדבר בפני עצמו. שיר לירח, שמכשפות במיוחד קשורות לירח. אבל זה מאוד מתקשר לי למשהו שעברתי אחר כך בעקבות השיר הזה יצא בקיץ, בעידן שלפני, ואחד מהעבודות שאני הייתי צריכה לעשות עם השושלות שלי מאז, העבודה העיקרית, זה היה להתאסף עם השושלות שלי ולהבין שאפשר להיות אפשר להיות עושה ניסים ועושה קסמים, או אפשר להיות קורבן, ואי אפשר להיות שניהם, זה לא עובד ביחד. ויש לנו מסורת, גם בשושלות שלי, כן? מאוד גדולה ומושרשת של להיות קורבן. וחלק גדול מהדברים שאני, כאילו, אם מדברים על חזרתיות בתור לתרגל משהו, זה אחד מהדברים שאני כל הזמן צריכה לחזור ולשים לב איפה מתיישב לי הדפוס שמרגיש קורבן של משהו.
שמרגיש זה לא היה הוגן, זה לא בסדר, זה לא בא לי על זה, לא, כאילו, נו, קחו את זה ממני, נו, כאילו די, למה אני צריכה להתעסק עם כל מיני דברים כאלה, וכל הזמן לחזור להתחלה, ולהגיד, רגע, יש פה בחירה. ועבודה עם השושלות אפשרה תמיכה, שהשושלות כבר, זה שהם מתים, זה יותר פשוט לבחור דברים מאשר פה, אז הם כבר בחרו. כאילו, אז הם יכולים לתמוך בזה. ואני מרגישה שהשיר הזה איכשהו גם מהדהד את וואלה, שוב עשיתי גם אם רק במובן פנימי את הדבר הלא נכון, את מה שלא התכוונתי לעשות וכאלה. בוא נחזור, ההתחלה החדשה, מתחילים שוב, מנסים עוד פעם. ומה שהרגשתי במיוחד עם השיר לבנה שכתבתי, היה שוואלה, אם גם הירח עושה את זה, אז כנראה שזה בסדר. אז אני אנסה. יאללה, בוא נשמע את השיר. השיר קוראים לו חדשי אותי. את צריכה לאפשר לי כנראה רינה עושה עכשיו את הקסם של לשתף מסך. כן. לשתף מסך. וכל הדבר הטכנולוגי שיביא את השיר הזה למסך של כולנו. ואני ככה חושבת שלא דיברנו, על מה לא דיברנו היום, ולא תהיה ברירה אלא לעשות עוד שיחה, זה על קצת שיחת היסטוריה על מאיפה באנו. לא שושלות עכשיו, אלא ממש המסורת הפגנית, קצת יותר. זה בפעם הבאה. טוב, נראה אם... חדשי אותי בשובך, חדשי אותי, חזקי אותי עם אורך, חזקי את נשמתי. חדשי אותי בשובך, חדשי אותי, חזקי אותי עם אורך, חזקי את נשמתי. גם אני דאגתי אל החושך, גם אני הסתרתי את פניי, גם אני רוצה לשוב ועוד פעם להאיר, גם אני אמשיך במעשותיי. חדשי אותי בשובך, חדשי אותי, חזקי אותי עם אורך, חזקי את נשמתי. גם אני דאגתי אל החושך, גם אני הסתרתי את פניי, גם אני רוצה לשוב ועוד פעם להאיר, גם אני אמשיך במסעותיי. חדשי אותי בשובך, חדשי אותי, חזקי אותי
עם אורך חזקי את נשמתי, חדשי אותי בשובך, חדשי אותי, חזקי אותי עם אורך חזקי את נשמתי. גם אני דאגתי אל החושך, גם אני הסתרתי את פניי, גם אני רוצה לשוב ועוד פעם להאיר, גם אני אמשיך במסעותיי, גם אני דאגתי אל החושך, גם אני הסתרתי את פניי, גם אני רוצה לשוב ועוד פעם להאיר, גם אני אמשיך במסעותיי. חדשי אותי בשובך, חדשי אותי, חזקי אותי עם אורך, חזקי את נשמתי. גם אני דאגתי אל החושך, גם אני הסתרתי את פניי, גם אני רוצה לשוב ועוד פעם להאיר, גם אני אמשיך במסעותיי. גם אני דאגתי אל החושך, גם אני הסתרתי את פניי, גם אני רוצה לשוב ועוד פעם להאיר, גם אני אמשיך במסעותיי. גם אני דאגתי אל החושך, גם אני הסתרתי את פניי, גם אני רוצה לשוב ועוד פעם להאיר, גם אני אמשיך במסעותיי. חדשי אותי בשובך, חדשי אותי. וואו, מטורף. אז רוי משמיע קול. שגם את שרה. אולי זאת הזדמנות להגיד שכן יש לנו כאן פורום מצומצם, ונשמח לשמוע את הקולות לפני שאנחנו מסיימות את השיחה הזאת. אז בוא ניקח כמה דקות ובאמת נשמע. אני אגיד שאני נורא מתרגשת לשמוע את השיר הזה, שאני מופיעה בקולות רקע, שביליתי יום של הקלטות עם רינה ועוד נשים מהממות מהקהילה שלנו, וזה היה נהדר וכיף לשמוע גם את השיר, אז תודה רינה. רוי, אתה רוצה להגיד משהו? אני אשמח. בוא. האמת שאני הקשבתי לכן, אני מאוד נהניתי מהשיחה שהתנהלה כאן. אני ככה מאוד התחברתי למוזיקה של רינה. אני גם שמעתי כמה שירים בסאונד קלאוד. כן, אבל כן, על מה לדבר, על מה להשמיע אם קול. יש שאלה, לא חייבים, פשוט השמעתי קול, אז אמרתי, אולי יש לך איזושהי שאלה. זה ממש כמה דקות קצרות, אנחנו כבר צריכים לסיים, אבל אמרתי, זה לא יהיה נורא מאתגר להציע את זה, אנחנו כאן קבוצה מאוד קטנה, אז אם אתם רוצים.
האמת שהייתה לי שאלה בנוגע לשושלות. אני כאילו, בהנחה, רינה, שאת מאמינה בגלגול נשמות, איך אפשר לתקשר עם נשמות שכבר התגלגלו? נניח והשושלות שלי התגלגלו הלאה, מבינה? בטח, זו שאלה מאוד נפוצה. כן? כן, כן. ויש לי 3 תשובות. אוקיי. הראשונה היא, ומאוד מסתדר לי, שאפשר לראות את הנשמה כמשולשת. שחלק מהנשמה במוות ממשיך כ-ancestors, מתווסף לשושלות, ועושה את מה שעושים הלאה. חלק מתגלגל אחרי איזה תהליך, או לא אחרי, יש כאלה שמתגלגלים מיד. וחלק מתפזר ומצטרף לכל שאר החיים וכל שאר העולם. זאת דרך אחת. דרך אחרת ששמעתי זה שהזמן הוא לא כזה ליניארי כמו שאנחנו תופסים אותו. ולכן דברים שאנחנו תופסים אבל איך שני הדברים האלה יכולים לקרות בו זמנית, זה לא הגיוני לנו כי אנחנו תופסים את הזמן כליניארי, והוא לא כזה. איך הוא כן? אני לא יודעת. אני פחות, איך אומרים את זה בעברית? I can't wrap my head around it. אני לא מצליחה לתפוס את זה, את הקטע הזה של הזמן מתעקם וחוזר על עצמו ועושה גלים, אבל יש הרבה אנשים שהם בתפיסה הזאת. אם אני יכולה להוסיף, אז אני אוסיף שאני מאוד מתחברת לזה. אני לא יכולה להגיד שאני הבנתי את זה. אני כן בן אדם פה בעולם הליניארי הזה, זה באמת קשה, אבל זה נשמע לי כל כך הגיוני, וגם אני רואה את זה מתבטא בחיים שלי הרבה פעמים. זאת אומרת, כל העניין הזה של לזהות את העתיד, כלומר, לנחש את העתיד, או שדברים קורים, או חולמים, ואז הם קורים, או להפך, הם קורים. זה מתבטא בחיים שלנו, אנחנו פשוט נוטים להתעלם מזה. אז הזמן הוא לא ליניארי, שהכל חי בבת אחת כל הזמן, גם העבר הרחוק. הכל עדיין חי, ועל הבסיס הזה אני מרגישה שזה לגיטימי, או שזה הגיוני לי, לדבר עם דברים שהיו, כי הם לא בעבר, הם פה, הם עכשיו עדיין. אז לי זה עושה המון, זה פותח לי, המחשבה הזאת. ודבר שלישי, אני גם מכירה אנשים שבקשר עם אנשים קרובים אליהם, ספציפיים, שהיו מאוד קרובים והם מתו, והם המשיכו להיות בקשר אחרי המוות, ובאיזשהו שלב אמרו, הבנתי שהוא יתגלגל הלאה, והקשר עוד נמשך. לא קשר עם חיים אחרים חדשים של הגלגול החדש, אלא גם הרגישו ששני הדברים האלה קרו. זה גם חלק מהעניין הזה של הזמנים, של הכל חי ביחד. כן, זה יותר המחשה של זה מאשר הסבר. כן. אבל כן, אלה ההסברים. האמת שאני גם בנוסף אשמח לשתף אתכם במשהו שקרה לי לא מזמן עם האם הקדומה. אני ישבתי והסתכלתי, כאילו חשבתי לעצמי על כל המצב שקורה בעולם, בכללי ועל כל הזיהום, ואז אני שאלתי אותה למה? כי בכוחה יש את כל הכוח של היקום, היא היקום, הרי היא יוצרת הכל. למה היא לא מנקה את זה? למה היא משאירה, למה היא נותנת ביטוי לפסולת שיש בעולם הזה?
לא נעים לקרוא לזה ככה, אבל נגיד לאנשים לא נעימים, או לזיהום שקורה, או לכל הטכנולוגיה והשדידת כספים שקורה כאן, ונגיד למטריקס הזה שאנחנו חיים בתוכו. למה היא נותנת לזה ביטוי? עכשיו, פעם שאלתי אותה באמת, למה היא לא מנקה, למה היא לא עושה שינוי? ואז היא אמרה לי, היא לא ממש ענתה, אבל הייתה פעם אחת שאני שאלתי אותה גם, למה היא לא יוצרת יקום חדש, מימד חדש, למה היא לא מנקה את זה, וכאילו יוצרת עולם חדש, עולם נקי יותר. ואז היא אמרה לי, ככה באמת שאני הצלחתי לשמוע אותה, שעם כל הרעל שיש בעולם הזה, יש קשרים של האהבה שלה לדברים מסוימים בעולם הזה, גדולה יותר מהכל. וזה למה היא כאילו לא מנקה, או עושה את השינוי הזה שאנחנו טוענים אליו. אתם מבינות? כן. היא פשוט הראתה לי שהאהבה חזקה יותר. שזה מה שנותן לה להתמודד עם הסבל הזה, שחלק מהאנושות עושה. כי להגיד שכל האנושות היא טובה, זה לא נכון, אבל האהבה שיש לה כאן, עם חלקנו, בין אם זה עם החיות, בין אם זה עם המכשפות או בעלי ברית, היא הרבה יותר חזקה מהכל. איזה יופי. כן. כן. זהו. תודה, רוי. יש עוד מישהו שרוצה, עוד מישהי שרוצה להגיד משהו? באמת תודה. טוב, אני רואה וידאו סגור, אז אני כזה מנחשת שהבן אדם לא רוצה זה גם לא חייב. לפתוח מיקרופון גם, וזה ממש לא חובה והכל בסדר. אז אנחנו נסיים את השיחה הזאת להיום. אני אסיים עם תפילה קטנה שאני גם אומרת לעצמי יותר מפעם אחת ביום, וגם אני אוהבת לסיים ככה מפגשים. אז אפשר לעצום עיניים ולתת למפגש הזה לשקוע, לדברים שנאמרו, להדהד ולמצוא את המקום שלהם בתוכנו. מי ייתן וטבע חוזרת להיות חוק? מי תיתן ואדם מוצא את מקומו בחזרה בעולם? מי תיתן וחיים חוזרים לשגשג? תודה, תודה, תודה. תודה. אז תודה לכל מי שהייתה איתנו במצלמות מסביב של כל הדבר הזה. תודה לרינה. ולהתראות, מוזמנות להצטרף לסדרת הכישוף, להצטרף למעגל המחבקות של עץ בעיר בפטריון, ליצור איתי קשר ולשאול על מה אני מדברת, ליצור קשר עם רינה, יש לה אתר מאוד יפה. אני אפרסם את השיחה הזאת יחד עם לינקים גם לאתר של רינה, לקורס הריפוי שושלות שנפתח בקרוב. וכל שאר הדברים. וכל שאר הדברים. אז שוב תודה. תודה רבה. תודה, ביי ביי.